קרה? 30/8/2012. נולדו להם 3 ילדים, עידו, דור ואלה. אלה אוהבת להגיד אהובת חיי, כל כך מאושר. כבר 13 שנה אנחנו נשואים. איזו חגיגה. ותראי איזו משפחה מדהימה הקמנו. איזה כיף. זה האור של חיי. אתם נותנים לי את הכוח. אני גאה במה שיצרנו ביחד. אני כל כך שמח שהתחתנתי איתך, אהובתי. שנזכה לחגוג עוד שנים ארוכות ביחד. אוהב אותך לעולם. שמנדוז.